שלום, קניתי רבע לשבע בטעמים שונים, אז בואו ניתם אותם. נתחיל מרבע לשבע גלילי פאפל מרובעים בציפוי שוקולד חלב מעולה במילוי קרם חלווה. כתוב כאן חדש, אני לא יודעת אם זה חדש, תכתבו לי מי שיודע. רבע לשבע גלילי פאפל מרובעים גם בציפוי שוקולד חלב מעולה במילוי קרם חמת בוטנים. אוקיי, ואחרון חביב, בציפוי שוקולד חלב מעולה במילוי קרם אגוזים, וזה מתכון חדש. אוקיי, אז מי שרוצה לקרוא כאן, וואו, יש הרבה לקרוא. טוב, אז אני אפתח אותם. טוב, אז פתחתי את כולם. יש לנו גליל ופל, גליל ופל מרובע, ו עוד אחד מרובה. אז אני איתם את כולם ואגיד לכם מה הכי אהבתי. זה החמת בוטנים, מאוד מאוד טעים, מזכיר לי ריזס. זה החלווה, גם מאוד מאוד טעים, ותראו את השכבות האלו של הוואפל הקרנצ'י הזה, ממש אהבתי. זה האחרון עם הקרם אגוזים, מאוד מאוד טעים. אני קניתי כזה גם חבילה קטנה, אני אשים לכם קישור לסרטון. טוב, אז אחרי הטעימה של כולם, הכי אהבתי את הקרם אגוזים, אחר כך את החימת בוטנים, ואחרון את הקרם חלווה, אבל סך הכל כולם ממש טעימים. טוב, זה הכל, מקווה שנהניתם, תירשמו לערוץ, תעשו לייק ונתראה בסרטונים הבאים. ביי! חג שמח!